שלום וברוכים הבאים לענבר, מידע אישי לסטודנט. על מנת לבצע רישום לקורסים, תחילה יש לחתום על הצהרה, כתב הסכמה. בכדי להגיע להצהרה, יש ללחוץ על לשונית רישום לקורסים. כתב ההסכמה עולה באופן אוטומטי. יש לקרוא, לגלול עד למטה, לסמן קראתי ואני מאשר, וללחוץ על כפתור אישור. ובזה חתמתם על ההצהרה. בהצלחה!